אנחנו בדרכנו לנקודת תצפית הגענו למכתש הגדול. Very frightening. The big going back to the car. חוזרים חזרה לאוטו. כל מיני shapes. וואו. אנחנו הולכים ללאבה טוב. הלמנוע טרייל. אנחנו היינו בהלמנונה. עוד ציפורים יפהפיים. איזה תמונה פיצוץ. יש לנו שי מצחיק מספר סיפורים. בינתיים אני פה לוקחת מהלוח סיפור. פה, אז הוא מכיר הכל. שימו לב תראו איזה יופי, מפה יוצאים ציפורים. וואו. איפה? It is beautiful here. Really beautiful. More time. Heaven. זה מהלאבה והוולקנו. Normally found on this tree. All banyan trees. זה הכל בנק, הנה. תראי איזה יופי. תסתכל אחרי. וואו, מה זה? זה כמו צייצרים, אבל גדול. We arrived to Akaka Falls. הגענו לפולס. בוא נעשה קצת וידאו, תראה. קפה תמונה. אתה גם ישר פה? יוצאים לדרך. Begin our beautiful route to the waterfall. איזה יופי פה. הכל פה ירוק, כמו בג'ונגל. שי מתלהב. זה הוואי. אופס. איפה העלים? איזה עלים, תראו את הגודל. וואו. הנה שי החמוד. איזה ואלי. זאת אילנה. איזה יופי. איזה פרחים. את הבמבו הענקיים האלה. שי מספר כל כך יפה. לא נורמלי באמת. תראו איזה במבוס. וואו, איזה גודל, איזה גובה. וואו, we cannot see the sky. Beautiful flower. איזה יופי של פרחים. מטפסים על השיחים. real jungle here. איזה פרחים. We hear the water already. Still always nice to see waterfall. די קטן. איזה נוף. פיצוץ. הוא מהמם. וואו. אתם שומעים את שי? תראו, אני פה עושה עכשיו זום במצלמה שלי מקוסקו. הנה אסף. איפה רוני? זה שי שלנו. מלא הומור. יאללה. זהו, כמו שטרזן גדל עליו. דרך אגב פה. You cannot believe just a little for... אין, אי אפשר להסריט את כל הרוחב. Oh, this is beautiful. Came to the second big waterfall. Wow, how beautiful. חוזרים בחזרה. הנה החמודים. Beautiful orchid, real orchid. טוב, פה שדה התעופה, הגענו מהטיול הנחמד. הנייטיב הראשון בהוואי. Open swimming pool.